סך הכל
יוצא לי כאן 1 מינוס i חלקי. בואו נעלה ברביעית. אז יש לי פה 1 מינוס i ברביעית חלקי 2 ברביעית. ופה אין לי i ב-n מינוס 1, גם כן מה ב? בואו נתחיל לדבר על זה. זה בטוח ממשי, אז אין לי בעיה איתו, הוא לא משפיע עלינו, הרי לא שאלו כמה זה שווה, ביקשו שנוכיח שזה ממשי, אז מה שממשי כבר לא משפיע עליי, אפשר לזרוק. פה כתוב 1 מינוס i בריבוע, בריבוע. 1 מינוס i בריבוע, אנחנו יודעים שזה מינוס 2i בריבוע, אז זה 4i בריבוע, אז זה מינוס i, אז זה ממשי. אז החלק הזה לא משפיע עלינו. עכשיו אנחנו מגיעים ל-i ב-n מינוס 1 ברביעית. עכשיו, אני לא יודע כמה זה i ב-n, כי i ב-n תלוי בגובהו של n. יכול להיות ש-i ב-n יהיה 1. יכול להיות ש-i ב-n יהיה מה? i. יכול להיות ש-i ב-n יהיה מינוס 1. ויכול להיות ש-i ב-n יהיה מה? מינוס i. עכשיו בוא נראה. פה נקבל 1 מינוס 1 ברביעית, ממשי. פה נקבל i מינוס 1 ברביעית, שזה מינוס 1 ועוד i ברביעית, שזה מינוס 1 ועוד i בריבוע בריבוע, שזה ממשי. פה נקבל מינוס 1 מינוס 1 ברביעית, שזה ממשי. פה נקבל מינוס i מינוס 1 ברביעית, שזה 1 ועוד i בריבוע בריבוע, שזה ממשי. מסקנה זה מה? ממש. יפה. זו דרך אחת להסתכל על זה, בעזרת סדרה הנדסית. דרך אחרת להסתכל על זה. כשאתה סוכם ברצף i ועוד i בריבוע וכולי וכולי וכולי, אתה יודע שאתה תמיד מתחיל עם i, אחרי זה מה יש לך? מינוס 1, אחרי זה יש לך מינוס i ו-1. ופה הסכום הוא כמה? 0. עכשיו נשאלת השאלה, האם i ב-n נוחת בדיוק מה? בסוף הבלוק, או נוחת מה? 1 לפני סוף הבלוק, או נוחת 2 לפני סוף הבלוק, או נוחת בראשון של הבלוק. אתם הבנתם מה שאני אומר לכם או לא? זאת אומרת, יש 3 אופציות. יכול להיות שזה נותן 0, ואז 0 ברביעית, מה הוא? 0, ואין לנו בעיה איתו, למרות שאני אגיד לכם משהו לגבי ה-0, אני חושב שהיה צריך פה להגיד משהו, כי ה-0 אני יכול להסתכל עליו גם כן ממשי וגם כן מה? מדומה, 0 ועוד 0i למשל, אבל כנראה שזאת הייתה הכוונה שלו. יכול להיות שזה יהיה המצב, i מינוס 1 ומינוס i, ואז זה כמה? מינוס 1, כי כל אלה הרי לא משפיעים, אז זה מינוס 1 ברביעית, ואז כמה זה יוצא? ממשי. יכול להיות שיהיה i ומינוס 1, ואז יהיה לי מינוס 1 ועוד i בריבוע בריבוע, והיינו בסרט הזה, וזה ממשי. יכול להיות שזה יהיה רק i, ואז יהיה i ברביעית, i ברביעית זה i בריבוע בריבוע, וזה בוודאי מה? ממש. אז כרגיל יש לנו מספר שיטות להסתכל על זה, אחת כסדרות, השנייה כאיזשהם הרצה של הבלוקים, לראות איך זה מסתכל. שאלות. ארז, אתה יכול לעשות מה זה עם האפס שאמרת שהוא בעייתי? כן, תראה. מספר ממשי, אתה יכול להגיד 0, אולי שכשאני אומר 0 יכול להיות שזה גם יהיה 0 אז. זה כזה ניטרלי כזה, אתה מבין? אבל נראה לי שהוא בכלל... זה 0.
SI זה 0, כן. אבל אתה יכול להגיד שיש פה אולי איזשהו חלק מדומה ששווה ל-0. זה לא קיבלת מספר נטו, כזה לא יודע, לפי דעתי היה צריך לנסח את זה, שזה כולל האפשרות. כן, מה היה התרגיל? יש עוד רעיון? לא, אני לא, יש לך רעיון? אני לא רואה עוד רעיון. יש לך רעיון? מה? אוקיי, אבל אני צריך לדעת למה זה שווה. אני צריך בלב הכי פה לכנס את זה. דעת מה, אולי אפשר לעשות משהו נחמד, הבנתי אולי את הרעיון שלך. אולי להניח שזה ממשי. אבל לא צריך להיפטר מה... הרי אתה מכניס את הכל לכנס. לא, הבנתי דווקא, אפשר לעשות משהו נחמד. אפשר לבדוק ל-N שווה 1, לראות שזה באמת ממשי. להניח שלחזקת N זה ממשי, ולהוכיח ל-N ועוד 1 שזה ממשי. בואי נעשה את זה, זה נחמד מה שאמרת. מוכן לעשות, לא חשבתי על זה. תראי, אם אני אציג N שווה 1 אז זה הולך עד I, אז בדקתי זה בסדר, זה ממשי. עכשיו, אני מניח שזה נכון. עכשיו אני אעשה I, ועוד I בריבוע, ועוד I בשלישית, ועוד I ב-N, קצת עבודה, אבל אני חושב שאנחנו נסתדר. וכל זה מה? ברביעי. עכשיו תראי, יש פה בעיה קטנה. אם אני רוצה להשתמש בהנחת האינדוקציה, צריך להפריד איכשהו. עכשיו פה צריך להשתמש כנראה בבינום, לקרוא לזה נגיד A ולקרוא לזה B, ואז לעשות A ועוד B ברביעית שיש לזה איזושהי נוסחה, ואז יכול להיות שמשם, אבל זה לא משתלב. זאת אומרת, זה הולך להיות מסובך. אוקיי, כן, תקריא לנו את התרגיל, אני אכתוב אותו על הלוח ותיתן לכולם הזדמנות לעשות. כן. נתונה משוואה, z בחזקת n שווה ל-8. כן. z זה מספר מרוכב, n גדול מ-2. תמיד כשאומרים ש-z מספר מרוכב, אני כותב x ועוד yi, ואני גם כותב r, cis alpha, ואני עוד מעט אצטרך להפעיל שיקול דעת, האם אני הולך לעבוד אלגברית, או אם אני הולך לעבוד מה? טריגונומטרית, וזה נכון לגבי כל המספרים המורכבים. צריך לקבל החלטה ולא לא להתבייש תוך כדי תנועה מה? לשנות לשם או לשם. כן. וצריך להוכיח כי אין הפתרונות של המשוואה, הם מורכבים של המשוואה משוואה. צריך להוכיח אין הפתרונות. הם קודי מצולה משוכלל. כן, זה היה א'? כן. כן, ב'? ובבית אומרים המספרים זה דפס, זה דפס, זה אחד, זה שניים, זה שלוש. כן. זה ארבעת הקודים, אין אף הקודים של המספרים. זה שתיים, זה שלוש, אז הלכו רק עד זה שתיים, זה שלוש. ארבעת הקודים עוקבים. כן. אמרו שחשוב להם מה יהיה זה דפס? כן, אז זה דפס הוא מספר ממש חיובי, וזה אחד במישור הראשון. זה ב... זה ממשי חיובי, אתה אומר? זה. ברביע הראשון, כן. ואז Z0 כפול Z1, כאילו המכפלה שלהם שווה למינוס שורש 8i. כן. למצוא את N. מינוס שורש 8. מינוס? שורש. שורש 8i? כן. ה-i בחוץ. 8, ואז ה-i בחוץ. ככה? תודה. מינוס. מינוס פחות פה? כן. טוב, אתם רוצים כמה רגעים או שאני אתחיל? נכון שאפשר לה, אם אני מוצא שהזווית זה 360 K חלקי N, אז זה בצורה שלך? כן, צריך להוכיח את זה, להסביר כמה מילים. טוב, קודם כל יש פה עוד משהו שעוד לא לימדתי אתכם, אני בהחלט יכול ללמד אותו על התרגיל. אבל נעשה אותו מבלי שבכלל אתם מרגישים שאתם לא יודעים. תראו, אין ספק שאם רוצים לעלות ב-N, אז לא כדאי לי להשתמש בייצוג אלגברי, מה לעשות? לך תעלה ב-N בייצוג אלגברי. סובה, לא משתלם, לא יודע. אז אני אכתוב שיש לי פה R סיס אלפא בחזקת N, ובצד השני אני לא אשאיר 8, אני ארשום 8 סיס של 0. כלומר, העברתי את שני החברים למוד של טריגונומטר. יש לי פה R בגובה N. שמונה זה שמונה ועוד אפס I, שזה שמונה פסיק אפס.
נמצא פה על הציר הממשי, ומרחק 8, 8 C0. אז זה R ב-N C's, אלפא M. עכשיו זה 8 C0, צריך עכשיו להיות קצת זהיר. אז R ב-N שווה ל-8, וגם אלפא N ועוד 360 K, כי כשאני משווה פונקציה טריגונומטרית או ביטוי טריגונומטרי שמכיל סינוס וקוסינוס, לביטוי אחר שמכיל סינוס וקוסינוס, אז הארגומנטים צריכים להיות שווים בתוספת של כמובן 360 K, שזה המחזור של הסינוס והקוסינוס. פה אני מקבל שאלפא שווה ל-360 K חלקי כן. באותו דרך היית... רגע, רק שנייה, תראה. ו-R שווה כבר לשורש מסדר N של 8. אז מה התשובה שלי? התשובה שלי היא שורש מסדר N של 8. זאת הייתה התשובה שלי, אתם זוכרים? R סיס אלפא. אז התשובה שלי היא שורש מסדר N של 8. סיס של 360 K חלקי N, ש-K כמובן יכול מה? לרוץ. הוא יכול לרוץ 0, 1, 2. עכשיו, אני אכתוב שנייה עד N, אבל תדמיינו שנייה מה יקרה. אם יהיה לי פה N, אז יהיה 360. אז C של 360 זה כמו C של מה? של 0, אז זה כמו ה-0 הזה. אז מיותר לכתוב עד N, ולכן אני הולך עד מה? עד N מינוס 1, צריך לכתוב את זה? לכתוב מה? אני עוד מבחן צריך לכתוב את זה? מ-0 עד N מינוס 1? חלק מהמשוואה. חלק מהפתרון. עכשיו, א' זה כתוב גם בדף נוסחות, אני רק מסביר מאיפה זה מגיע. כמובן, שאם תלך ל-N, זה פשוט ייתן לך, תגידו לי אתם, עוד מה? זה כבר לא נותן לך פתרונות, זה כבר מתחיל לתת לך מה? שורשים שחוזרים על עצמם. אז זה מיותר, שאלו מה כמה פתרונות יש, ופתרונות הם שונים. נכון. ואין ועוד אחד זה כמו אחד? אין ועוד אחד זה כמו אחד? תחשוב, זזתם בעוד 360. אין, זה כמו אפס, ואין אחד זה כמו אחד. כן, כי אתה השתמשת בנוסחה, אני פשוט לא השתמשתי בנוסחה. רגע, עכשיו לא סיימתי. עכשיו, רוצים שאנחנו כמובן נראה... כן, אבל אני ממש אראה את זה יותר מזה אפילו. למה אתה אמרת בחזקת 9 ו-8? סליחה? זה R ב-N, זה 8 וזה שווה לזה. למה? איך אתה משווה בין שני גורמים? כן, אוקיי, זה מייצוג אלגברי. לא, כאילו גם הייתי צריך... אם יש לך A ועוד BI שווה ל-X ועוד IY, אז A שווה ל-X ו-B שווה ל-Y. אם יש לך R1, סיס אלפא, שווה ל-R2, סיס בטא, אז R1 צריך להיות שווה ל-R2, ואלפא פלוס 360. עכשיו כמובן שאין שום בעיה, למשל, בוא נקרא לזה Z0, בוא נקרא לזה Z1, בוא נקרא לזה Z2, בוא נקרא לזה Z מה? במקום ה-N מינוס 1. בוא נקרא לזה Z במקום ה-N מינוס 2, וכדי להראות בעצם שהם קודקודים של מצולם משוכלל, הרי יש לי כרגע N קודקודים, יש לי כרגע, תסתכלו, אין פתרונות שכולם יושבות על מעגל שרדיוסו מה? שורש מסדר N של 8, ופה מפוזרות להם הנקודות. פה תהיה נקודה אחת, פה תהיה עוד נקודה, ופה תהיה עוד נקודה, ופה ופה.
אם אני אראה שמה כל הזוויות האלה שוות, כמובן שאין לנו שום בעיה, ואנחנו יודעים שכמובן זאת סדרה הנדסית. זה מה שחיקשת? סדרה הנדסית, ואז זה כמובן קודקודים של מצולם משוות. מספיק להגיד שבגלל שהזוויות זה 360K. נכון, אז אתה צודק. מספיק להגיד שבגלל שהאלפות שלנו הם 360K, אבל אני ממש רוצה שנייה להראות לך את זה. אני אקח כאילו זווית אחת כללית, ואני אקח זווית שנייה כללית, כדי שתראה את זה. אתה מבין אותי? אז מה שהבנת, אני יודע. למה הרדיוס לא משתנה? הרדיוס? הרדיוס הוא קבוע. למה הוא קבוע? תלוי ב-N. כן, עבור N מסוים הוא קבוע. אתה מבין אותי? זאת אומרת, יש N אחד. תגיד, יש N מסוים. N מסוים. עבור ה-N, אני לא יודע מה הוא ה-N עכשיו, אבל עבור N מסוים, כל הפתרונות שלך יושבים בדיוק בהפרש של 360K חלקי N. אתה רואה את זה או לא? כן. הרי פה אתה תציב 0, יצא לך C של 0. אתה תציב 1, יהיה לך C של 360 חלקי N. אחרי זה 720 חלקי N. כלומר, אתה קופץ בזוויות, נקודה אחת היא פה. אחרי זה אתה פה ב-360 חלקי N. אחרי זה אתה ב-720 חלקי N, וכולי וכולי. אז ההזזות הזוויתיות שלך הם כל הזמן של 360 חלקי N. עכשיו, אפשר, אתה יודע, אני חושב שככה צריך לעשות, אני הייתי עושה את זה. אני הייתי כותב שנייה את הזווית של האיבר ה-N, או N מינוס 1, את הזווית של האיבר ה-N מינוס 2, והייתי מראה את זה באופן כללי. פשוט שלא מישהו ידעתי שבדקתי רק מה. אז הייתי עושה, תסתכל לך הייתי עושה, הייתי עושה אלפא של האיבר ה-N מינוס 1, פחות אלפא של האיבר ה-N מינוס 2, עושה את זה שנייה, מציב במקום K את מה שמציב, ואומר וואלה, קיבלתי 360, חלקי N כקבוע, כי אז זה מתאים לי לכולם, זה מתאים לי לשני ולראשון ולשלישי ולשני. ואפשר לכתוב שהרדיוס קבוע. והרדיוס בלאו. רגע, אם זה, איך זה היה יוצא שזה לא קודקוד, אם ההפרש היה מועד אחד? זה, תמיד כשאתה תוציא שורש מסדר מסוים למספר מסוים, אתה תמיד תקבל קודקודים של מצולם משולם. לא, אני אומר שכאילו, ונגיד וזה לא היה נכון. ההפרש, כאילו, 360 חלקי N, אתה אומר את זה מספר קבוע, נכון? נגיד הייתי מקבל את זה גם כתלות ב-K. אוקיי, זה. ה-N הוא קבוע. 360 חלקי N הוא קבוע. אבל אם זה היה K, אז... אז זה כבר לא היה קבוע, אז תלוי באיזה K. זאת אומרת, אם אתה נמצא ב-K הזה וב-K הזה, יש תשובה מסוימת. אם אתה נמצא ב-K הזה וב-K הזה, יש תשובה אחרת. זה כבר לא קבוע. הבנת אותי? עוד דבר, דרך אגב, מאוד מעניין שקורה כאן, בוא נדבר עליו, למרות שלא שאלו. כבר נדבר כמובן על הסעיף השני. מה יקרה אם אני אקח את כל הזדים האלה ואני אחבר אותם? מה יקרה אם אני אקח את Z0 ועוד Z1 ועוד Z2 ועוד Z של N מינוס 1, N איברים? מה אני אקבל? אני לא בטוח. בוא נבדוק את זה. בוא נבדוק. הרי זה די כללי, נכון? הדבר היחידי פה שהוא לא כללי, אולי שכתבתי פה מה? 8. אני יכול לחשוב על כל מספר אחר, אלא זה כל משמעות. עכשיו, מה יש פה? יש פה בטוח איזו סדרה הנדסית. אני אקח את Z של N מינוס 1 ונחלק ב-Z של N מינוס 2, אז יש לנו כאן שורש מסדר N של 8C של אלפא שעומד במקום ה-N מינוס 1. שורש מסדר N של 8C של אלפא שעומד במקום ה-N מינוס 1. זה לא מסדר של N מינוס 1? לא, אבל זה הרדיוס קבוע. הרדיוס קבוע לא טוען, ואין שלך עומד מינוס אחד. לא, לא,
ש-K שווה 0. אין קשר ל-N. ה-N הוא קבוע. זה לא משתנה. מי שמשתנה זה רק ה-K. זה אותו N. זה אותו N. ה-K שלי נע מ-0 עד N מינוס 1. בואו נעשה שנייה את נחתה, כי אני רואה שאם ה-N זה קשה לכם. אפשר לכתוב Z של ה-N. לא, פרם לחזור שמרו על הריכוז. תראה אותי אבזותי. זה שקשה לכם. בואו נעזוב את זה שנייה את התרגיל הכללי הזה, כדי שפעם אחת תראו את זה אולי לא בכלליות. נגיד אני כותב לכם ש-Z בחמישית שווה ל-32. אז R סיס אלפא בחמישית שווה ל-32 סיס 0. אז R בחמישית סיס 5 אלפא שווה ל-32 סיס 0. אז R בחמישית שווה ל-32. 5 אלפא שווה ל-0 ועוד 360, K. אלפא שווה 72 K. R שווה 2. K שווה 0, K שווה 1, K שווה 2, K שווה 3, K שווה 4, K שווה 5, K שווה 6. אני סתם מגזים כי אני רוצה להראות משהו. 2, 2, 2, 2, 2, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 2, 6, 2, 6. עכשיו בוא נציב. כש-K שווה ל-0, מה יהיה ה-Sys? 0. אחרי זה יהיה 72, אחרי זה יהיה 144. ו-144 ועוד 72 זה 216. 216 ועוד 72 זה 288. ועוד 72 יש 360, שזה כמו מה? 0. ועוד 72 יהיה לנו 432, שזה כמו מה? 72. עכשיו, אפשר לראות פה באמת שהמעבר הזוויתי הוא של 72. פה נוצר לנו עכשיו מה? מחומש משוכלל. אמיתי? כן. שיושב על מעגל של הניסור 2 וקודקודיו, פעם ב-0, פעם ב-72, פעם ב-144 וכו'. יש? עכשיו, למה שווה הסכום של זה? הסכום של זה, למה הוא שווה? הוא יהיה שווה ל-A1, שזה 2C0, נכון? Q, מה ה-Q? אני מחלק, זה בזה, זה בזה, זה בזה, מה ה-Q? סיס 72 בחזקת 5 מינוס 1 חלקי Q מינוס 1. מסכים איתי לזה? ובכן לפי העיניים אני רואה לא איתי. בסדר. למה לא הבנתי שהסיס זה 72? למה זה בסוף Q? תחלק. כמה זה חלקי זה? חילוק זה חיסור. תחלק. תחלק. זה מה שאני הולך לעשות פה תכף באופן כללי. זה קבוע. עכשיו, מה זה סיס 72? זה סיס של... סיס 72 בחמישית, כמה זה? סיס של 360. כמה זה סיס של 360? זה 1. כמה זה 1 פחות 1? אז כמה זה שווה? 0. זאת אומרת, הסכום של השורשים, מה הוא תמיד? 0. אוקיי? של ה... אם כן, לא קשור למצולה המשוכלל, אם תחבר את כל קודקודי המצולה המשוכלל, תקבל שזה אפס. עכשיו, אם אני אעשה את זה פה באופן כללי, אני אקבל אותו דבר. למה שווה ה-Q שלי? ה-Q שלי שווה ל-C של 360 KN. תסתכלו על הלוח, זה יהיה, רק שנייה, זה יהיה A1 Q ב-N מינוס 1 חלקי מה? Q מינוס 1, לא מעניין. ה-N הזה תוקף את ה-N הזה, C360, 1, 0. עכשיו תחשבו שנייה גם על מה שאתם מכירים. X בריבוע שווה ל-25. מה השורשים? 5 ומינוס 5. מה סכומם? 0. כשיוצאנו שורש למספר מרוכב,
מה כל הזמן קיבלנו? 4 ועוד 3i ומינוס 4, מינוס 3i. מה סכום ה-r?